כן, גם בגן עדן יש בעיות. נלמד איך כל מיני בעיות שעלולות לצוץ לנו בערכים של הטרנספורמיישן יכולים להיפטר כשמבינים מתי לעשות apply. מה זה apply? בקצרה, לאשר את הערכים שהזנו לאובייקט פנימה, לתוך הדאטה. בואו נסתכל על המטאטה הזה. רציתי לעשות לו מירור על ציר ה-X. אבל, אם נסתכל על האוריג'ן שלו, נראה איפה הקונפליקט. ציר ה-X של המטאטה מצביע מעלה, בעוד שבצירי העולם ה-X הוא רוחבי. אם אני אאפס את הסיבוביות בערכים של האובייקט, אז האוריג'ן והעולם מסונכרנים שוב. ואכן, המירור קורה על ציר ה-X. אבל זה לא הכיוון שהייתי רוצה שהנקודת מחדל של המטאטה תהיה. התוכנה לא מבינה את הכיווניות של המטאטה. בשבילה זה רק מרק של ורטקסים. אנחנו יכולים לסדר את זה עם עריכה של האוריג'ן בלבד. מה שאומר שאנחנו מזיזים את האובייקט ללא האינפורמציה שבתוכו. אבל, כאן נכנס לפעולה ה-apply, בצורה הרבה יותר יעילה. אני אחזור כמה צעדים. אז, נדאג שהוא אכן מסובב לכיוון שאנחנו רוצים. ואנחנו יכולים לראות שוב מינוס 90 ב-y ו-90 ב-x. נלך לתפריט Object, ואז לתפריט Apply, ונבחר Rotation. שימו לב מה קרה. הסיבוביות של האובייקט התאפסה ל-000, והמודיפייר של המירור עובד כמו שצריך. נוכל לראות שהאוריג'ן יתיישר לפי צירי העולם. זה הכל עניין של ההבדלים בין האובייקט לדאטה שבתוכו. כשעשינו Apply, אישרנו את הערכים של האובייקט חזרה לצירי העולם. איפה עוד זה יכול לנשוך אותנו? אני רציתי בבל יפה על הקובייה הזאת, אבל יש כאן איזה מתיחה מוזרה מאוד. הבעיה היא שוב בערכים של האובייקט. יש להם כאן סקייל לא אחיד על שלושת הצירים. ציר ה-X גדול בהרבה. המודיפיירים עובדים על האובייקט כמו איזה אפקט חיצוני. עם הקיצור Ctrl plus A במקלדת, נגיע בקלות לתפריט ה-Apply, והפעם נבחר ב-Scale. זה כבר נראה הרבה יותר הגיוני. תראו שכל הערכים קפצו להיות 1, 1, 1. כן, זה נושא קצת מאתגר להבנה, אבל אני מבטיח לכם שבסוף תהיה לכם היוריקה. עוד דוגמה שתעזור. יש לי כאן ריבוע שהפייס הקדמי שלו באורך 4 מטר. נדמה שאם אני אגדיל את האובייקט, גודל הפייס יגדל גם כן. אבל לא כך הדבר. כשאני מגדיל אובייקט ב-Object Mode, אני לוקח את האינפורמציה, את הדאטה שבתוכו, ומותח אותה. נוכל לראות את זה גם באוריג'ן של האובייקט. ציר ה-X מתוח. אם נעשה apply לסקייל, נראה שגודל הפייס התעדכן בהתאם. השינוי שעשינו לאובייקט חלחל לאינפורמציה שבפנים. גודל הפייס עכשיו 1936. איזה מספר. אז כל שעלינו לזכור זה כלל ברזל. כל עריכה שנעשה ב-Edit Mode לא תשפיע החוצה על האובייקט. לעומת זאת, עריכה של האובייקט משנעת ומועכת את האינפורמציה שבתוכו עד לאישורה. אז מה הבעיה? נעשה תמיד apply להכל, לא? לא. עם זאת, זו גם תכונה שהיא לטובתנו. אם נאשר את המיקום של האובייקט הזה, שאינו במרכז העולם, שיחלחל פנימה לדאטה, תראו איפה האוריג'ן שלו נמצא עכשיו. אנחנו דווקא רוצים לשמור על המרכז של האינפורמציה, ולשנע אותה בחלל עם האובייקט שלה. גם בסיבוביות, ברגע שנסגרנו על הכיוון של האינפורמציה, כמו במקרה של המטאטה, נרצה שהסיבוביות תעשה מהאובייקט, בשביל שנוכל להחזיר אותו למצב הדפולטיבי מתי שנרצה. סובבתי. החזרתי. יש לכם כאב ראש? טוב מאוד, כי זה אומר שאתם בדרך להפנים את זה. ככל שתתקלו בבעיות האלה יותר, ככה זה ילך ויהיה מובן יותר. אני יכול לשתף אתכם שבתחילת דרכי זה היה מטריף אותי, ולא היה מי שיסביר את הנושא הזה כמו שצריך. אז מצבכם טוב. נתראה בשיעור הבא.